בנות רוצות טעימה? איתם, תגיד לי בהבדלים, מה יותר טעים לך? המלאבי שהופך לסחלב גם. מלאבי או סחלב? חם היום, יאללה. רגע, שאני לא אשים רוטב על המכסה. קרה לי. זה הרוטב שלי, בלי צבעי מאכל מטורף. עכשיו אני מפנקת. תראה איזה פינוקים. אני אגיד לך הכל מה יש לי. אני לא שמה בלי להגיד לך. איך קוראים לך? עדן. איזה שם מאלף, יואו. נעים מאוד, אני אוטיליה, מלכת הכנאפה. תראה, יש לי קוקוס, לשים? זה פקן מסוכר. יאללה, אני זורמת. קוקוס, אגוזי מלך, בוטנים שאני מכינה ממולחים מעט, פיסטוק, בוטנים שלי טבעיים, ופקן מסוכר, ראיתי שהוא אוהב, הוא עשה ככה. אין על פקן, אין. הייתי בדייוויד אינטרקונטיננטל, נכנסת למקפיא ונשארת שם בשביל לאכול אגוזים בלי שידעו. זה החיים של אמא. עדן, איזה שם מהמם. אני רציתי מתברים. ובסוף אתה אוכל משהו יותר בריא. אני פשוט רציתי לתת לך טעימה, ופשוט אהבת על זה. תקווה. אני לא ידעתי. אני נחש פתע. איך אומרים? פיתוי. נחש פיתוי.